אולי אפילו יותר, כבר עשינו איזה שעה ורבע. אז קודם כל תודה לכל ה-26 אנשים ששתקפו, ובעיקר לאפי רוזנפלד ולבחזית, שגם כן שיתפו את זה בדפי הפייסבוק שלהם, שיש שם קרוב ל-25 אלף במרכזי ועוד דפים נוספים. ולהדר בחדרי חרדים, שגם כן היום אנחנו, עכשיו אנחנו משודרים גם פה וגם באתר חדרי חרדים, אנחנו משודרים שלושה מקומות במקביל. אני רואה שהסטרים עכשיו הרבה יותר טוב, אז אני מקווה שאנחנו נוכל, הנה, כבר אנחנו עם 25 צופים, כבר פרצנו לשידור וכבר אנחנו במצב טוב. אני מאוד אשמח שאתם תשתפו, הנה אני כבר רואה שניים שיתפו, אז תרשו לי בזמן הזה גם אני אשתף. אני אשתף את זה בדפים הנוספים שלי, גם ביהודה גרובייס הקבוצה, גם בגרובייס הפקות, כמובן כמו שאמרתי, גם בחזית וגם בחדרי חרדים, אנחנו עכשיו באוויר אצלהם, אז תודה רבה וגם למני ולאלי שלזינגר שטיפל ברמה הטכנית. אנחנו חוזרים לשעה שנייה עם ככה באווירה כיפית. אני רואה, כן, כבר מתחיל להיות שמח בצ'אט. אתם מוזמנים לשאול את השאלות שלכם בשעה הראשונה. היה לנו קצת דילי גדול מדי בשידור, אבל עדיין הרבה מאוד אנשים שאלו שאלות מעניינות. אנחנו בשעה הזאת, קודם כל נדבר איתו קצת על הקול הבא, ועל כל הדברים שהוא, זה אני תוך כדי, אני מנסה לשתף בדפים האחרים שלי. אז סליחה שאני לא הכי מרוכז, אנחנו כבר, אנחנו ניכנס בכל האטרף לשידור. אתם בינתיים מוזמנים לשתף את הדף הזה. הנה, בזאת אני מסיים. בזאת איטליאל המתעלל. אגב, בזאת, זה בזאת, נכון, עדי? בזאת, בינתיים עדירן פה עם הפסקת סיגריה. ואני בחרתי את החלק הזה עם הרבה כבוד והערכה לדוד פדידה ולפרויקט המדהים שלא נעשה כמו במגזר החרדי לפני זה. עם מנחם טוקר וכל החברים, ישראל בלק היה... עשה שם איזה תפקיד אורח בתור מראיין, נראה לי הוא כל הזמן איתנו בשידור, אז אלן ישראל. באמת תפקיד, ואני, אדירן שיחק אותה שם, שיחק אותה כל העונה, הוא נתן את הצבע המיוחד והמוטרף משלו, ולכן שכל כך אוהבים אותו, גם בשירה שלו, גם זה. גם בשיר הזה כולם שרו את השיר מלודי וכיפי וכל אחד הביא את עצמו, ועדי רן הביא שם איזה שירת ראפ, עוד מעט נשאל אותו על זה. אז אנחנו, אני אעשה הפסקה לשמוע את השיר ואז נשאל אותו על הקול הבא ועל התפקידים שלו ועל התפקידים האלו שהוא עשה עד היום. אתם בינתיים מוזמנים לשתף, לשלוח שאלות לעדי, ואנחנו נרוץ עם זה. אז הנה שיר אדון עולה מתוך הקול הבא של דוד פדידה וקול חי. אדון עולה, אריה ברונה, אשר מלך בטרם קול יציר נברא, לעת נעשה בחפצו קול, אזי מלך, אזי מלך, שמו נקרא. קבלו את חיים ישראל! ואחרי ככלות הכל לבדו, ימלוך נורא, והוא היה, והוא הווה, והוא יהיה, והוא יהיה בתפארה. בוא נשופט עדי! אדם קם בבוקר הוא אומר אדון עולם, יושב הוא בשמיים מולך פה על כולם, אליו מייחל מצפה ומקווה, כי הוא היה הוא בעתיד ועכשיו הוא עובד.
ומולך על העולם בטרם כל יציר נברא אליו מתפלל עובד אותו בתפארה עליו אני סומך אדור עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא לעת נשא בחפצו כל הזיים מלך שמו נקרא ואחרי ככלות הכל לב אדור עם לוח נורא והוא היה והוא הווה בתפארה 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 יחד נעלה על הסולם על כל צעד ושעל נשיר אדון עולם ואחרי ככלות הכל וכשתם לו המנעד נשיר לו שיר עלה לעולמי עד שר לו ומעלה ליושב בשמיים להמתיק הדינים זה טוב למחוא כפיים אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא לתנסה בחפצו כל אזי מלך, אזי מלך שמו נקרא ואחרי ככלות הכל לבדו ימלוך נורא והוא היה והוא עובד אדון עולם אשר מלך אדון עולם אשר מלך אדון עולם אשר מלך אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא לעת נשא בחפצו כל הזי מלך שמו נקרא ואחרי ככלות הכל לבדו ימלוך נורא הוא היה והוא הווה בתפארה והוא הווה והוא יהיה בתפארה והוא היה והוא הווה בתפארה והוא הווה והוא יהיה והוא היה והוא הווה בתפארה והוא הווה והוא יהיה בתפארה והוא היה והוא הווה בתפארה והוא הווה והוא יהיה בתפארה הופה, קודם כל, קבלו את הדירן בשעה השנייה שלנו, זה כבר יותר משעה השנייה, אבל ירדנו משידור, הוא התעברר לו עם סיגריה וקפה, ובעיקר חפר לי במחסן תלבושות. לא מצאתי, אבל כל הבדים שלך, כולם למידות קטנות. נו, מה לעשות? לוקחו משחקנים רזים. חתיכים. אז כן, אז טוב, קודם כל, זה הזמן להגיד, תודה לאתר בחדרי חרדים שאנחנו משודרים גם אצלו וואלה, שריך כן, ואנחנו משודרים גם אצל בחזית זה אתר פייסבוק זה דפי פייסבוק ניוזלטר פישל רוזנפלד הכוכב החדש בעולם היחצנות הוא מייחצן זמרים מייחצן חזנים מייחצן את מקהלת מלכוס ובעיקר כן בחור בלזאי לגמרי ממליץ חבל לך על הזמן בכל אופן כל מה שקשור לרשת הוא היום המלך אז פישל פישל זה לאלה שלא מבינים פישל כן אז אין על פישל בוא נקרא קצת הודעות ברשותך, ניתן קצת את הכבוד. קודם כל, אנחנו נמצאים כבר עם 11 שיתופים עכשיו בשידור השני. הנה פישל עצמו, גם בדף שלו. בחזית כמובן אמרנו, יש בחזית של מוזיקה ויש את הבחזית הרגיל. יש להם כמה דפים, יש להם בחזית חדשות וכאלו. אגב, אם אתם עדיין לא מחוברים ואתם רוצים להיות מעודכנים, יש להם גם ניוזלטר בוואטסאפים, בטלגרם, והם מאוד מעודכנים. שרית ביבי ששיתפה וישראל גולדשטיין ויעקב חיים ושר שלום כהן מחברינו הוותיקים וכמובן דיני בדף של השיתפה ועוד הרבה אני רואה ויש אצלנו אנחנו
טוב, ככה, אני, יש פה כבר את המגילה הזאת מעכשיו, אז אז קודם כל, יש תמיד את את ההתלהבות מי שולח את ההודעה הראשונה, אז הפעם דיני כתבה ראשונה, אבל היא כתבה את זה שנייה. אז זה קובי שלח ראשון, והיה זה. יעקב, יופי, אני רואה, כותבים פה, אבי כהן, כותב חולה עליך גרובייס, אבי כהן הוא מנכ״ל מהמשרד לשוויון חברתי של גילה גמליאל, משרד ממשלתי. אז הוא מחפש אמנים מבוגרים, אולי צריך להציע לו אותך. אני שר לצעירים. אתה שר לצעירים. מישהו אמר לי פעם, שמעתי פעם איזה רעיון. שאלים מה בתוכנית שלנו, אז הכל תראו, ואני חושב שלא צריך להציג אותך בשביל להגיד מה בתוכנית שלנו. זה בתוכנית שלנו. כל השאר, זה. אז זה בתוכנית שלנו. שואלים כמה היה בשיא הזה, מהזה. טוב. וזה. כתוב שלא רשום נושא לשידור. כתוב. יהודה גרובייס מערכת אדירן, החלק השני. אז כן, כתוב. אם לא, זה פשוט לא עולה אצלכם. טוב. כותבים, אתה קדוש נחתך באמצע, חבל. אתה שמח כנראה. באיזה שלב הוא נחתך? באיזה מי, באיזה שורה? אתה תמשיך את זה מאותו נקודה. כן. טוב, אומרים זה הפרק הראשון, לא, זה הפרק השני. כותבים פה חיים ישראל הוא אייל גולן החרדי, ועדי רן הוא אביב גפן החרדי. לא אוהב את הדברים האלה. אתה לא אוהב את אייל גולן או אתה לא אוהב את... לא, אני לא אוהב את הדברים האלה. מה זה, כאילו... אז שגידו, שאביב גפן זה עדי רן החילוני, טוב? טוב, אני רואה פה נחמן ודליה כותבים תותחים חבל על הזמן ו... תותחים! איזה יופי, שר כוח לרבי יהודה, כותב אבי בר, ושוב נתקע, וזה בכלל לא אחלה, ואחלה כובע כותב רפי, אוהבים את הזה, ואנשים מתלוננים שנתקע, וכל הזמן נתקע, ומוישה ויינך כותב היי! טוב, קודם כל אתם מוזמנים לשתף את השידור ולעזור לנו בהפצה שלו שנצליח לשבור את הרשת. מה, אתה חושב שזה נתקע בגלל הכמות של השימוש? יכול להיות. יכול להיות שבגלל שאני משתף את זה בכמה דפים במקביל אני, אולי זה היה טעות שרצתי עם זה משני דפים במקביל, אבל אני לא יכול, מה, אני יוריד את בחדר או שאני יוריד אותי? אז אני משאיר את זה ככה, מקסימום זה יהיה לנו לאלו שזה עושה, אחרי שזה עושה בפרינג ואחרי זה יש שידור חוזר. אז לא נורא. כותבים לירן, אין דברים כאלה. איך זה בנוי השידור חוזר? 5 דקות אחרי שאנחנו יורדים. אז כבר אני חושב שהחלק הראשון, אני כבר אסתכל, הנה, החלק הראשון כבר מוכן לשידור. תגיד לי, זה יישאר אחר כך על ה... כן, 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 בטח. החלק הראשון כבר עכשיו, הנה, יש לך פה, אתה רוצה קצת איזה, 1400 צפיות היו אצלנו. אה, יפה. 1400 צפיות. 23 שיתופים, 155 תגובות, 155 תגובות. אז הנה, יש לך פה את זה החלק הראשון. אם אתם רוצים, אתם מוזמנים ללכת ולהסתכל על החלק הראשון. ועדי רן, לא אלי רן. אתה מנסה להכניס את הבטר? כן, אני מסתכל במצלמה לראות אתה אומר, כן. זה עובד נהדר. זה עובד, כן. אתה אומר... אתה לא יכול לדבר. כן. מה שלום פרס? כן. בואו נראה רגע, אנחנו דיברנו, אדירן הוא אדירן בזכות עצמו ואין דומה לו, אומר יחיל ורשה ויחיל ורשה ורחבר מהישיבה. אז כן, אז יופי שהוא כיוון כמוך. בואו נדבר רגע על הקול הבא. אתה מאמין בקיצורי דרך האלו, באנשים שבתוכנית ריאליטי כזה או אחרת קופצים ופתאום... שואל אם אני מאמין בשיטה הזאת היא טובה או שהיא עובדת. קודם כל היא עובדת. אוקיי. בן אדם זוכה לפרסום פתאום מכה. כן. ואם אני מאמין שזה בית הגידול האמיתי של אומן, לא. בית הגידול האמיתי של אומן זה לקטט רגליו ממקום למקום, לנגן, להופיע, לארגן לגנים שינגנו איתו. בוא נגיד, ללכת מלמטה. זה תמיד הכי טוב, הבסיס יותר רחב.
אז בואו נשאל אותך באמת, מה התהליך הגידול, מלמטה, מה שאתה מדבר עליו, שגדלת, ואתה עשת את זה הרי פעמיים, נכון? הרי היה לך את לפני החזרה בתשובה, שהיית רוקיסט פרוע וזה ואחר. כן, אבל גם שם, אני יש לי קצת, בואו נגיד ככה, אם יש לי איזושהי סימפתיה מיוחדת למה שנקרא זמר שוליים. מה זה נקרא זמר שוליים? זה לא זמר של מיינסטרים קודם כל. הוא לא נמצא בפרונט של הלהיטים, טה-טה-טה-טה, מושמע ברדיו וזה, אלא יש לו את האמירה שלו, אישית שלו, יש לו קהל שמחובר איתו באופן אישי ביותר, כאילו, הם לא צריכים להיות חברים שלו, זה לא חברים שלו, אבל זה אנשים שכאילו מחוברים ליצירה שלו והולכים איתו. זה היה לי גם אז, וגם תמיד, עד היום, בוא נגיד, שחושב שאני מוכר והכל וזה, אתה אומר, עד איראן, אז יודעים וזה, אבל אני איפה תמיד, תמיד מתנהל באיזושהי שוליים, כאילו. אף פעם לא במיינסטרים, כאילו. ואני אוהב את זה. אני אוהב את זה, כי זה... יש לי שאלה, יש לי שאלה. אתה משוחרר, אתה יותר חופשי, אתה מה שאתה רוצה, כשאתה מתחיל להיות יותר מדי ציבורי, כאילו, ללכת על הקו הציבורי, אתה תראה אצל הפוליטיקאים, אתה רואה את זה. גם אצל זמרים זה אותו דבר, הם גם סוג של פוליטיקאים, אתה מבין? שמתחילים להיות במין... בפוזה של שאיש הכלל, בוא נגיד, הוא חייב קצת, בוא נגיד, לגלח קצת מפה, לגלח קצת משם, לעגל פינות, להיות... נשמע, וגם היצירה יותר משוחררת. אז אני תמיד הופעתי בכל מיני מקומות קטנים, ואכלתי ביזיונות, מה שנקרא. מה זאת אומרת? להופיע לפני שני אנשים, בכל מיני דברים כאלה, תמיד. אתה יכול לתאר לי מה זה הופעה לפני שני אנשים? זה הכי קשה בעולם. אתה עולה לפני 10,000 איש, זה קלה קלות. למשל, בקלייזמרים הייתי מופיע שנה שלנו מחכים לעשרות אלפי אנשים שם. וואו. כי זה גם בחינם לקהל, אז באים כולם, אתה יודע. ואתה לא אוהב את זה? ואתה עולה לבמה, העמייה הזאת של הקול הזה של זה וזה, ואתה לוקח את הגיטרה ויש לך נגנים והכל טס. בלי בעיה, אתה מבין? בכיף. שאתה מופיע לפני קצת אנשים, חמישה, שישה, שמונה, עשרה. ספר לי, בוא שתף אותי קצת. אתה רואה את הפנים שלהם, אתה מבין? נו, זה מצוין. כן, לא, אבל... הנה, אתה מופיע עכשיו רק אני ודיני פה. אתה חייב, אתה מבין, אם אתה, אני ודיני, אז אם דיני עכשיו תסתכל בטלפון שלה וצחק, היא נתקעה איתי עכשיו מגע בעיניים, היא לא מקשיבה לי, אתה מבין? זה עושה לך בוקס לפרצוף, אתה מבין? זה לא קורה ב-10,000 איש. לא מעניין אותך, כאילו, יש לך מלא אנשים שקדימה, רוקדים, קופצים, וזה אחד שם יכול לדבר על... אתה מבין? כן. אבל אז כל דבר, אתה חייב לתצום את לב שלו, הוא מסתכל עליך, אתה רואה כל הבעה שלו, הוא מבסוט, לא מבסוט, הוא זה, אתה חייב כל רגע לרתק אותו. אני בדרך כלל במקרה כזה, עוצם את העיניים, ואני סומך על השם וזורם עם השיר, ואני נכנס לשיר, ובדרך כלל, כשאני עושה את זה באמת, נכנס באמת, זה תמיד עובד. אתה מרגיש אחרי כך, גמרת את השיר, המחיאות כפיים של הקהל, אפילו זה שלושה אנשים. אתה רואה, הם אומרים לך, וואו, או שוב, תחזיקו אותי, או כאילו, יענו, הם תופסים כאילו, שאתה הבאת אליהם אותה עד הסוף. וזה מאוד, הדברים האלה, כאילו, אנשים שיצאו אצלי מהופעות, שהם היו קצת אנשים, יש לי איזה מקום שמופיע, קוראים לו שטיבל 3 בתל אביב. כן, ראיתי הרבה מהפרסומים. יש לך עוד פרסום, יש לך עוד מופע אחד? לא, סיימנו? עכשיו י"ז בתמוז כבר. אוקיי. זה אתמול היה ההופעה האחרונה. אוקיי. ושם לפעמים באים 30 איש, לפעמים באים 5 אנשים. פעם אחת הגיעו, זה זוג. אוקיי. בעל ואישה. אוקיי. ואף אחד לא מגיע, אף אחד לא מגיע, אף אחד לא מגיע. ההופעה אמורה להתחיל ב9:30, כבר 10:30, אף אחד איננו. טוב, ישבתי, עשיתי להם הופעה. אחרי כמה שירים כבר הגיעו כמה אנשים. אבל החוויה שהם חוו, שהם קיבלו הופעה סולו לבד, תמיד VIP'ים קוראים לזה. לגמרי. ונתת להם הופעה כאילו הם 10,000 איש, אין שום בעיה, אתה מבין? כן. אני יוצא את העיניים, יש 10,000 איש, יש 100,000 איש. אגב, ישראל בלק, היה בכוכב הבא, הוא צופה והוא כותב לי בפרטי, רק שידע לך הוא כותב לי. אני כתבתי את המילים של עדי רן באדון עולם, ומגיע לו קרדיט, נכון? וואלה, כן. עשית לך הרבה הגאות שם, אבל... טוב, אתה אף פעם לא מוכן, לא יכול להיות... הטקסט כבר היה מוכן, התחלנו, שינינו פה, שינינו שם, זה...
צבי לידר אומר, אולי תעברו לסקייפ, כאילו רוצה שנעשה לו הופעה פרטית VIP בסקייפ או משהו. די עם הקריסות, מה אני אעשה? זה... טוב, מה לעשות? אני רואה כבר, כאילו, אני רואה אצלי בזה, אם זה מעבב, זה אומר, זה לא טוב, אבל זה לא תלוי בי. רגע, אם יש קריסות, אז יש חלק שרואים וחלק שלא רואים? לא. הנה, הגיע, תגיד שלום, זה איציק. איציק גרובייס הגיע איתנו, הגיע פה לאולפן. אז עכשיו ההופעה שלך תגדל מדיני לדיני ואיציק. אז אם שניהם יהיו בפלאפון, אנחנו נהיה בצרות. אז כן, טוב. מה, תקשיבו למשה, איציק, אתה פה, שואל ישראל ברגמן, מבקשים תפציצו בשיתופים, בשביל שיהיה הרבה צופים, אז באמת אם בא לכם לעשות כבוד ולשתף, זה הזמן, 16 אנשים, אני רואה פה דליה תאומי וארי רקוביץ' ומוישה ויינריך, ורפי מילר, וכמובן פישל, אמרנו? פישל רוזנפלד, בחזית, עומד בחזית, אגב, אם אתם עוד לא מחוברים לדף של בחזית, אז אתם מפספסים. בוא נדבר. טוב. זה משהו, נו. יאללה. טראמפ, מה? אתה אמרת שיש לך הרבה נושא, אתה רוצה לדבר על זה? דבר על אמונה, דבר על זה. דבר על אמונה, דבר על... מה, יש לך? יש לך איזה קליפ שעשינו? מה? יש לי איזה קליפ. יש לי כמה קליפים שעשינו. מה יש לך? שלחתי לך את... שיר פשוט. אני שלחתי... זה מאלבום החדש. יש לי פה ככה. זה? יש לי פה... זה התבוננות. זה התבוננות. הנה, זה אמרתי לך מחיות. תביא, אוקיי. אוקיי. אז פה, הקליפ הבא, בוא תתן לנו קצת הקדמה קטנה. זה מאלבום התבוננות. אוקיי. השיר הזה גם קוראים לו התבוננות. כן. והוא שיר שגם כן יש לו מסר מאוד מאוד חשוב. כל זה רק בשביל ההתבוננות, כדי לראות את ההשגחה. כל זה רק בשביל ההתבודדות, כדי להיות איתך. צילמתי את זה בשדה שהייתי הולך אליו הרבה פעם. גם היום אני לפעמים מגיע. ו... אבל הפלייבק הזה בנוי, מי שישמע אותו, הכל מקולות של חיות. מלא, יש הקלטות של חיות בעלי חיים. ככה בנינו את כל הפלייבק. יפה, אז בוא ברשותך נראה את זה. זווית הראייה נקודת הצפית יותר טובה לראות השגחתך התבוננות בגדולת הבורא זוהי תכלית חיי כל מקום כל מחשבה כל תנועה והדרת תפקידה מגלות את האמונה מדשית ולגלות את האמת זה קצת מצחיק תלמד רזין נראים תקבל עיניים חדשות תבין מה שפה קורה על מה כל העסק הזה הכל זה רק בשביל ההתבוננות השגחה הכל זה רק בשביל ההתבודדות כדי להיות איתך מחדש מעשה בראשית גם אתה נבראת עכשיו
מה שזה נראה חוזר על עצמו, זו אשליה. כל רגע מחדש נברא. אין לך עבר, גם כשעתיד אתה חווה, קבל עדכון קטן. יש רק עובה, אני מחכה לתורה חדשה מגן עדן. מה היא תאמר? מה הוא יאמר? מר? הכל זה רק בשביל ההתבוננות, כדי לראות את ההשגחה. מגן עדן, מה היא תאמר, מה הוא יאמר, מר, איך הוא יוריד לנו את המשקולות מהרגליים, איך ניפגש כמי שכספו זה לזה כל כך הרבה זמן, והחידוש המופלא שזה יהיה מוכר כל כך, מוכר כל כך. שתי מילים על הקליפ הזה, על הקליפ הזה, זה מה, דיברנו על זה כבר, זה השיר התבוננות. כן, את המוזיקה. זה הופיע באלבום התבוננות. אוקיי. שיש שם גם את נקודות של כיסופים, כמה שירים שעשיתי בזמנו, ואמרתי לך, פה יש פה, רוב הפלייבק שם, בעלי חיים, כל מיני ציפורים, לוויתנים, נמרים ואריות. אוקיי. זה לא כל הברס, הברסלב, השאיפה שלו איכשהו להיות ביער תמיד. אפילו שנמצא באמצע בני ברק. הוא מקסימום הולך לירקון, אני יודע, הוא יושב בבית עם קולות של ציפורים, עושה התבודדות בבית, תחת לשמיכה. אשרינו! אני רואה פה, אם אני מסתכל ככה על התגובות, אז קודם כל יש הרבה תלונות על זה שזה נתקע, מה לעשות, כנראה... בגלל שאני משדר את זה בכמה דפים במקביל,
אז מי שלא מצליח לראות במקביל מקסימום שיכנס לשעה הראשונה, ועוד מעט שנסיים ייכנס לשעה הזאת. זה גם כן, זה יצחק כותב. רגע, עוד חמש דקות. המוזיקה שלך? עוד חמש דקות, מה יקרה? לא יודע. לא, כאילו מבחינת שידור חוזר, אתה אומר שזה... זה ברגע שאנחנו נסיים, מיד זה יעלה לשידור. ואז יוכלו לראות זה חלק, בלי תקיעות, בלי זה. כן, אפשר עכשיו לצפות בשעה הראשונה שלנו. הבנתי. אבל אתם יכולים להישאר פה בשביל להגיב לנו. צביקה לידה רוצה חידון על השירים שלך, ומי שיזכה, שיזכה בלא יודע במה. דש חם לאדירן מטבריה היפה, דוד בלוקה, דודו בלוקה, מכיר? כן. אוקיי, ערב טוב לצוות המיוחד שבאולפן. אדירן הגדול עם כובע הקטן, אולי שיקוח קטן יותר ויהיה יותר גדול. הכובעים של גויבס פה הם למידות קטנות הכל. ככה זה. טוב, ויינריך אומר, בואו, מוישה ויינריך אומר, בואו כולם נשתף ונגדיל את הצפיות וזה. אוהב אותך, מוישה. טוב, very nice, קוטין, nice outfit. כאילו, תלבושת יפה. 19 שיתופים, אנשים פה שיתפו אותנו. אז תודה, וגם יוסף שמולביץ' מהחברים שלנו גם שיתף, ורפאל ועוד כל מי שהזכרתי קודם. טוב, מקודם, בשידור הקודם, בשעה הקודמת, ולא הספקנו, ביקשו את אל תקה בסלע. הבנתי ממך שזה איזשהו שיר, אתה מתייחס לשיר הזה כאיזה שיר מפתח? אלבום שלם שקוראים לו אל תקה בסלע. זה השיר שמתוך האלבום, אל תקה בסלע. יש שם שירים כאלה מורכבים, כל בית בבנה אחר של הרמוניות, הרבה טקסטים. זה השירים היותר כבדים שלי. יש להם קהל לדבר הזה. כן. סיפרת בשעה הראשונה שיש אנשים שממש המוזיקה הזאת מוציאה אותם דיכאונות וכאלו. יש לי זה התגובות שאנשים מדי פעם, אתה יודע, שאלת מה מרגש אותי בתגובות. אז אמרתי שאנשים שהתחברו למה שיש לי להגיד, כאילו, באמת, ולא רואים את זה בפן החיצוני, לא רק קפיצות וזה, אלא... ומתחברים למה שיש לי להגיד, גם מבחינה מוזיקלית, גם מבחינה טקסטואלית, אנשים שזה מעביר אותם תהליך, כי מבחינתי אומנות, שירים, כל יצירת אומנות זה משהו שחייב להעביר את המאזין, את השומע, שלב מסוים בתודעה, צריך להיות לו התפתחות בתודעה. הוא לא יכול להיות אותו אדם לפני שהוא שמע את זה ואחרי. צריך להיות איזשהו שינוי, משהו. זה אמירה גדולה, אתה יודע. זה אמירה גדולה, אבל גם שינוי קטן מאוד, כאילו. פתאום נפתחת לו המחשבה, נפתחים לו הרגשות, נפתח לו איזה מארג שלם של תובנות. זה דבר גדול בעיניי, ולזה אני מכוון, אתה מבין? אם אני אשאל אותך. גם כשאני כותב שירים, אני כותב אותם מתוך... לפעמים כאב או שמין, כאילו אני חווה ממש איזשהו סוג של, לא רוצה להגיד, להשתמש במילים יותר מן הגדולות, אבל בוא נגיד, סוג של התגלות אני מרגיש, כי אני מגלה פתאום איזה משהו, איזה משהו, איזה צירוף מסוים של הרמוניה, שיושב עליו איזה שורה, למשל בשיר הזה אל תקה בסלע, יש לי שם שורה שאנשים מצטטים אותה הרבה, בזמן האחרון אני שמח גם כשאני עצוב. זה שכל, יש בזה שכל עצום, כי בגלל שבן אדם, אתה אומר לו כל הזמן, אתה מצווה גדולה בשמחה, רבי נחמן אמר, אתה צריך להיות בשמחה. אבל לפעמים החיים, כל מה שעובר עליו, הוא לא מצליח לחוז בזה. אבל אם הערוץ הזה מפותח אצלו, אז הוא הולך איתו במקביל. זאת אומרת, הוא יכול להיכנס רגשית למצב של דאון, אבל יש איזה ערוץ שכל הזמן אומר לו, אדוני, אתה יודע מה האמת, תכלס. לא כל הדמיונות שלך, איך שאתה מצייר את המציאות וזה וזה וזה, אבל אתה לא יכול לעמוד בזה עכשיו, אז אני אשמיע לך את הכל תוך כדי. זה נקרא בזמן האחרון, אני שמח גם כשאני עצוב, אז השמח הזה הולך איתו, אתה מבין? הוא כאילו מאיר לו מלמעלה. וזה משפיע, משפיע גם על הלמטה, אין מה לעשות, אתה מבין? אם אני אחפש איזה שיר באמת שאתה יכול להגיד לי, אתה אומר את זה על הקהל שלך, על המאזינים שלך, על אלה שמקשיבים את המוזיקה, תן לי שיר שאתה יכול להגיד על עצמך שעברת בו חוויה הכי עמוקה בכתיבה או בהלחנה של טקסט. הרבה מאוד שירים עברתי את זה, הרבה מאוד. אחד.
יש את השיר הזה, למשל, שהוא מאוד אוהב אותו, אל תק... ייקח כמה שיקח. זה... תן לי שם איזה שורת מפתח שאתה חושב ש... לא יודע אם יש לך איזה... יש... מאלבום החדש דווקא יש לי איזה שורת מפתח. אוקיי. יש שם איזה שורה כזאת. והרוח לוחשת בגבי מתדפקת על ליבי עוטה שריון של פלדה להצפין את הגל מודע וגם אני לובש מדים הולך עם כל השינויים וכלי זיני בעם תחתי אל מסוס אהבתי זה שיר שלם, אבל נתתי לו קטע מן, אבל השורה פה זה אותה שריון של פלדה להצפין את הגלמודה הזה, שכתבתי את זה, אז... היה לי איזו התרגשות חזקה מאוד, אתה מבין? אני יכול גם להתחבר פה. אתה לא, אתה מבין, אתה יכול להתחיל לפרש את זה, אבל אתה רואה שיש פה איזה סוד, כאילו, מה זה להצפין את הגלמודה, מה זה הגלמודה, מה זה הדבר הזה, כאילו, אתה מבין? אני יכול גם ממש להתחבר לזה, אתה יודע, יש לפעמים, אתה רואה אנשים ציניים, אנשים... צפצפים על כל העולם, וכשאתה קצת מכיר, אתה קצת רואה, אני יכול להגיד את זה גם על עצמי, שיש לפעמים, ככל שאני יכול להסתובב יותר זה, בסופו של דבר, שם בתוך או בנפש העמוקה, בסופו של דבר אתה איש קטן וזקוק ל... ילד קטן. כן, וזקוק ללייקים, וזקוק לאהבה, וזקוק לפרגון. זה לא... ואתה אומר, איך אמרת? כשאני יוצא שריון של פלדה, אני הגלמודה. להצפין את הגלמודה. להצפין את... השריון של הפלדה בכלל מיועד להצפין את הגלמודה. כאילו, זאת אומרת, אין מה לעשות, אתה מסתובב בעולם, אתה חייב... זה גם הקדוש ברוך הוא כתוב, השם הלך גאות לבש. כאילו, הגאות של השם, כל הכוח והעוצמה שלו, זה גם כן מצפין משהו. זה גם חיצוני לעומת מה שיש בפנים, אתה מבין? כביכול מבחינתנו. אתה יודע, כותבים פה, אני מסתכל פה על ה... על על הצ'אט, שואלים, חשבת להוציא אלבום שלא קשור לטקסטים של ברסלב, שיהיה יותר מיועד לציבור הרחב? מי זה הרחב? שמע, אני הוצאתי שני אלבומים בתור אדם חילוני, מה שנקרא. אנחנו לא אוהבים את המילה הזאת כל כך, זה מילת גנאי, אבל הוצאתי שני אלבומים שהם יצאו בעצם בקלטות, נמכרו רק בהופעות. והיום בהופעות שלי, שמגיעים אנשים מכל מיני, מהתקופת מעבר, או גם אנשים שתחשפו, הם מבקשים כמה שירים של אז. אז אם הם, זה בסדר יחסית, אז אני משמיע. וגם עשיתי לי כמה שירים, קצת גיור. יש לי שיר שהוא שיר על ג'נט אחד, שהוא שיר עוד מהתקופה ההיא. פשוט נשאר בסוף, יש השיר שם ג'נט, ג'נט. בואי וניסע לקפריסין ונקנה לי ג'קט ג'נט ג'נט בואי וניסע לקפריסין ונקנה לי גורמט בקיצור סיפור על איזה מישהו כאילו אחת ש... זה, בסוף אני נשאר, הוצפתי לזה קצת כמה שורות ג'נט, תחזירי קצת הרי בפנים את כבר יודעת את האמת, ג'נט, תחזרי כבר בתשובה ג'נט, הסבא שלך היה השמה של הבבא סאלי ג'נט, אתה מבין? וזה כאילו, מה עכשיו אני שר את זה, את השיר הזה. חייב פה קצת להקריא, קודם כל אנשים שואלים, כמה אנשים שואלים על הגיטרה עם המדבקות? גיטרה עם המדבקות נפצעה קשות באחת ההופעות. זה לא סתם גיטרה מדבקות, זה גיטרה עובשת אמריקאית, קלאסית, שורשית, כאילו, והיא נפצעה קשות, נשבר לה צוואר, הרצל מתקן לגיטרה, אותה דגול הצליח לתקן אותה, אבל היא לא חזרה לכושר מלא, אז בינתיים אני עם זאת, והיא...
גם יש לה פה קצת אלקטרוניקה, פה יש פה טיונר מובנה, התחלתי להתרגל כבר למשהו. להתפנק, להתפנק. אתה יודע, במקום לקחת טיונר, לחבר עם ה-PL וזה. כן, כותבים פה שאוהבים את הגיטרה עם המדבקות, אומרים... נשים על המדבקות בעזרת השם. יש פה, אחד פה מקסיקו סיטי אומר, שזה רואה את השיטור בפולונו. פולונו, אני לא יודע, יש פה בארצות הברית פה אחד ששולח דרישת שלום. חברים של מאוד על צביקי, אחלה רעיון. טוב, יש פה... אומרים, אתם זכור את הכובע ואני קונה, כותב נחמן. טוב, אז בוא נעשה, בוא נשאיר אל תקה בסלע. אני חושב שזה ה... קניתי מגפיים בשלושה זוזים בכבש, עכשיו אוכל ללכת בעשב הרטוב ובשלוליון. יש מקומות מחוץ ליישוב, לא רחוק מכאן, ששם אוכל איתו מהתכלית. בחורף כל מקום מזכיר לי את תומן, בעיקר איפה שיש עצים ומים. ארץ ישראל מקום טוב מאוד בשבילי. קראתי כל מיני ספרים שדיברו מעניין אהבה לכל הברואים, עסקו בתודעה ומדיטציה וכיוצא בזה, דיברו מעניין ביטול הטבעי והשתקת הדמיונות, דיברו מפשיטות ותמימות, יש בהם טעם ומעט מן האמת. אני זכיתי לדעת שיש בורא לכל, יש כתובת מדויקת. הציפורים עכשיו בהמולה גדולה, התרחשות מרגשת אצלם. היו פעם חסידים ומקובלים שלמדו שיחת קלים ושיחת הופעת. שלמה המלך ידע אפילו את הדיבור של הדומם. אל תכה בסלע, דבר אליו. אל תכה בסלע, דבר אליו. אל תדחוק את השעה. אל תכה בסלע, דבר אליו. אל תכה בסלע, דבר אליו, ותראה חידוש מופלא. כמה טוב לא להיות חשוב בין עצמך, כמה טוב להיות מה היה הכי טוב, עכשיו הכי טוב, יהיה הכי טוב באמת. אתמול ירד הרבה גשם, כנראה עוד שהגשר מוצף, אני חושב שעשה מסביב. המורה הכי טוב בעולם מלמד אותי כל רגע לחיות. בזמן האחרון אני שמח גם כשאני עצוב. אל תכה בסלע, דבר אליו. אל תכה בסלע, דבר אליו. אל תדחוק את השעה. אל תכה בסלע, דבר אליו. אל תכה בסלע, דבר אליו, ותראה חידוש מופלא. פעם היינו בגן עדן, את זוכרת מה ששם היה? אחר כך הייתה לנו נפילה כזאת גדולה. התרחקנו, התפצלנו, היה קשה, היה שווה לעבור את הכל בשביל לדעת, לדעת. קניתי מגפיים בשלושה זוזים בכבש, עכשיו אוכל ללכת בעשב הרטוב ובשלוליות. יש מקומות מחוץ ליישוב, לא רחוק מכאן, ששם אוכל איתו מהתכלית.
בחורף כל מקום מזכיר לי את אומן, בעיקר איפה שיש עצים ומים. ארץ ישראל מקום טוב מאוד בשבילי, אל תכה בסלע דבר אליו, אל תכה בסלע דבר אליו, אל תדחוק את השעה. אל תכה בסלע נגן אליו, אל תכה בסלע נגן אליו, ותראה חידוש מופלא. גדול, גדול, גדול. טוב, אני חושב שכבר 12 ו... חדשות. טוב, איך מה שנקרא אצלנו? רבותינו, הגיע הזמן קרישמה. למרות שהכנו פה הרבה על התעלל ואיזה כיף להיות יהודי, ואין לנו על מי לסמוך, והשגחה פרטית אני רואה פה, ואתה שלחת לי את על הצדיקים, ומילתא דשטותא, ו... כל כך הרבה, אבל טוב, מה לעשות? מה לעשות? בכל זאת, יש פה, אני כן הייתי רוצה, לפחות את זה הייתי רוצה, לנסות, בוא נראה את הקטע הזה, זה אפשר להגיד, הדיסק, השיר החסידי הכי מפורסם שלך, זה ושמרו. עם אופמן? יוסי אופמן, חבר יוסי שלי. יוסי אופמן, שהוא אוקיי. שהוא גם שידל אותי לכתוב את ה... כאילו לעשות את השיר הזה. כן, השיר זה... הלחן כבר היה מוכן. הלחן היה מוכן, הוא הציע את ושמרו, חשבתי לקח, בא אליי, אמר ושמרו בני זכות זהו, חשבתי את זה בול על הלחן. בול, זה התיישב כמו הכפפה ליד. איך זה הולך באמת? אתה קודם כותב מילים או קודם לחן? לפעמים ככה, לפעמים ככה. מה עובד יותר טוב? בוא נאמר ככה, יש לי תקופות של המחברת ויש לי תקופות של הגיטרה. רוב הזמן אני עם הגיטרה, ואז עם הגיטרה, אז אני יותר ממציא איזה מנגינה. לפעמים גם בא לי איזה פסוק. איך אתה בונה את זה על בסיס ליינים של גיטרה? קודם כל אתה יושב עם ליינים ואז אתה... כן, אני מתחיל לחפש משהו, פתאום קצב או משהו, משהו מעניין אותי. אוקיי. בוא ברשותך נראית ושמרו. יאללה. יאללה, אז ושמרו. זה קליפ שעשה איזה בחור, חנן אל אחד. לא, זה, לא יודע מי עשה את זה. משום מה אני רואה שלא יצא, לא יצא הסאונד, לא ירד עם הקליפ, אז אתה יכול... לא, לא, זה התחלה. מה, לא היה פה סאונד? הוא עושה איזה הקדמה כזאת, איזה רעש. לא, אני לא רואה פה. לא, אני לא נראה לי שיש פה, פשוט זה ירד לי בלי סאונד. טוב, אז כנראה, אז אנחנו נוותר על זה. איך זה ירד לי? בוא נעשה את זה, חי. טוב. דיני אומרת, איזה כיף להיות יהודי. נכון, כיף להיות יהודי, נכון. בלייב אתה רוצה את זה או בישוש? לא, יש את זה פה בקליפ, אז בוא נשאיר פה ושאמרו. יאללה. אבל אני מפחד קצת על השכנים, אתה יודע. נראה לי זורקים אותי מהבניין, או עוד מעט מזמינים לנו משטרה. שומעים את זה? אני יודע, אני מקווה. ושומרו בני ישראל את השבוס, לעשות את השבוס לדוי רוי סומרי, ישראל לום ביני, ובין בני ישראל, אוי סי, אוי סי, לאוי לום. עכשיו יוסי אופמן נכנס.
ושומרו בני ישראל לשבת לשבת לדוי זמרי תזוי לא ששש יומי מסע השם אס השמיים ואס האורץ ובים אשבין ובים אשבין שבס בין אופש ובים אשבין ובים אשבין שבס בין אופש ושמרו בני ישראל אס השבוס לסויס אס השבוס לדוי רוי סומברי ישראל לום ביני ובין בני ישראל אוי סים אוי סים ששש ימים סשם שמיים ואז אורץ ובים אשמין ובים אשמין שבס בין אופש ובים אשמין ובים אשמין שבס בין אופש ושמרו בני ישראל אס השבוס לעשות את השבוס לדוי רוי סום ריסוי לום ביני ובין בני ישראל אוי סין אוי סין לעולם אהבתי. טוב, תשמע, אני חייב להכיר לך פה את זה. מירי, מירי סופר או מירי ספר? אני לא, כנראה מירי סופר כותבת.
בזמן רדיו ברסלב, עדי רן גרם לי לעשות תשובה בתוך התשובה. תקופה בלתי נשכחת, אשריך. אני חושב שזה, אתה יודע, אם פתחנו את השידור בשביל לשמוע את הדבר הזה, אשרינו. יש פה כמה שכותבים את השיר, אין קדוש כהשם, או כי אתה קדוש, או שלום מניו יורק, ואתה קדוש שבך קדוש, קדוש, כותב פה, טוב. בוא, ברשותך, בוא נראה, תדע מה תבחר אתה, או איזה כיף להיות יהודי שדיני כל כך רוצה, ומגיע לה. באיזה ביצוע? לא, מקברת. אין לנו על מי לסמוך, יש לי פה, על התעלל, ויש לי פה מילתא דשטותא, בוא נראה מילתא דשטותא. זה מה שעשינו פה, אבל זה קצר, זה רק בזמור. כן, זה משהו דקה, כן. יאללה, בוא נראה. תבין, נזכר בשאלה. אתה זורם עם השמחה שלו. אין צוויין דרייפיר. תדע לך דבר מאוד חשוב. ניסו מוכלט להיות מצוב. זהו כלל, ישן או שם. העצבות היא מקום חשוך ומסוכן. ויש עצה מילי דשטותא. איזה כיף להיות יהודי קם בבוקר לקבל מהחמה מודה לקודש ברוך הוא שהחזיר לי את הנשמה רץ למקווה מרביץ תפילה שם ציצית תפילין מוכן לטוס בתפילה איזה כיף להיות יהודי ואבא שלי גדול וחזק מה שאני מבקש הוא נותן לי צ'יק צ'ק עדיף להיות בן מלך לא בן של עבדים בפרט הבן של מלך מלכי המלכים איזה כיף להיות יהודי איי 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 הימים היפים, הימים העליזים של הכברת, זה היה בימויו של איציק ככה בחפיף רבע שעה לפני... איציק גרויבאס. לגן, גרובייס. יופי, גרויבאס. כן, ככה תרשה לי גם להראות את אלי תלל. כתבתי שיר. סתול יותר נכון, הלחנתי. זה היה שיר כתב ירמיהו. כן, זה היה ממש טרי. אין צוויין דרייפי. אין צוויין דרייפי. אלי תלל, חכם בחוכמתו, ואלי תלל, הגיבור בגבורתו אל יתעלל השיר באושרו כי בזאת יתעלל המתעלל השכל בידו אותי בזאת יתעלל המתעלל השכל בידו אותי נתקע הכלי באמצע, אתה רואה, ככה זה, גם הדברים הגרועים צריך להגיד על איציק, זה כנראה בגלל איציק, סתם, איציק הגדול מהחיים. טוב, תשמע, יש פה התלהבות יתר, מוזיקאי בחסד, כנראה שהם גם בשידור, מאחורי הדלת, איזה שיר, אין שם על הקליפ, נכון? יש לך את האקס פקטור,
אומרים עליך. יש לך. אוקיי, ביום השביעי, אנחנו כבר לא נעשה פה שירים לייב ושלא לריב עם הזה. אפשר להצטרף, אני אביא גיטרה. בגלל השעה, אז לא, חבל, היית אומר קודם. אז יש פה גם גיטרה, רק צריך לבוא להצטרף איתנו. תעשה כל שלישי, תעשי, אומרים לך. תעשו הלהקה 2, יש לי סדרה להקה, על להקת מוזיקה שמנסים להקים, סדרה יפה. תראה איך אתה עייף. אז בואו באמת ברשותכם, בואו נודה לכל מי שהיה איתנו. קודם כל זה דיני, ואיציק שבא לעשות, מה? 30 שיתופים, מה? יש כבוד. תן לי לעשות כבוד למי שעשה כבוד, שזה קודם כל בחדרי חרדים, מני גרה ואלי שלזינגר, שהכניסו אותי כמנהל בשביל שאני אוכל להעלות את השידור באתר שלהם, ולפישל, פישל רוזנפלד, ואתר בחזית, שגם כן עם ה-25 אלף חבר'ה שלהם גם כן משדרים שם. זה שזה נתקע כנראה זה בגלל זה ששלחתי את זה לכמה מקומות במקביל. אני רואה פה את מרדכי ארביב ואת ויעקב קורץ ויאיר ויוסי שלומוביץ ורפאל ודליה ואריה רקוביץ' ומיישה ויינריך ורפי מילר וכמובן פישל רוזנפלד ובחזית ושרית ביבי וישראל גולדשטיין ועוד הרבה 30 שיתופים. אז תודה לכם. אם אהבתם, נשמח לקבל גם אחרי זה תגובות. אם לא, גם כן, נשמח לקבל תגובות. ותודה שהייתם איתנו, ותודה לך בעיקר. וואלה, תודה, יהודה. היה כן. גדול, באמת, כיף פה. אז, בעזרת השם, שהטכנולוגיה תתקדם, זה יפרוץ, יפרוץ ויגדל, ויהיה הרבה מאוד צופים. אני יכול להגיד לך שמבחינתי, זה לא ביקור אחד וגמרנו, אני אשמח, אתה יודע ככה, כשתנוח עלינו הרוח אחרי תשעה באב, שוב לקרוא לך ושוב לעשות שידור, ונקווה שהפעם הבאה זה לא ייתקע כמו שזה נתקע הפעם, שנפתור את העניינים הטכנולוגיים, וגם בכברת היית איתנו במשך איזה מספר רב של תוכניות, אז כאילו אתה חבר בית ותמיד רצוי, ותמיד אהוב פה. אז רק הבנות מתחלפות פה כל פעם. מה לעשות? יש חני ודיני, עוד מה דבר לך, את הקטנה, יש הדס, בת ארבע. רגע, הבנים לא מתעסקים, הם לא תלמידי חכמים. הם גם עולים פה לשידורים וכאלו, כן, כן. ראיתי את הילדים. כן, שני. חמודים ילדים שלך משהו. כן, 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 אני עושה איתם שידורים מפעם לפעם ככה, אחרי צהריים, אחרי החיידר, לפעמים אני מגיע והם רוצים שידורים. אז גם יונתן בן 7.5 וגם דני בן 12 פלוס, אז שניהם כיף גדול. הנה, הנה, איציק פה מפציץ אותנו בלייקים, לייקים, לייקים. אז, אז זהו, בואו נסיים את השידור ונגיד לילה טוב, ותודה רבה לכל מי שצופה כבר באמת, 12.5 בלילה עוד מעט. אז להתראות. לילה טוב, מתוקים. נו. streaming, עכשיו הנה.